טוב, לרפואת הילד מאור שמעון בר יוחאי בן עדי, שיהיה לו רפואה שלמה בתור שהחולה עמו ישראל, וכן ירצון ונאמר אמן. יעקב בן רחל זיווג. טוב, רבותיי, בוא נדבר קצת מעניינה דיומה. מרן השולחן ערוך כתב בסימן שיניות ח' בדין מעשה שבת, שאם אדם עשה חילול שבת, אסור לו ליהנות מהתוצאה של החילול שבת לעולם. ולאחרים מותר מיד במוצאי שבת. נביא דוגמה. אם אדם בטעות או בשוגג כיבס בגד, למשל היה לו בגד מלוכלך והוא כיבס אותו, באותו רגע שהוא כיבס אותו, הבגד הזה אסור לו ללבוש אותו, כי הוא מכובס באיסור. הבן איש חי כותב, מה יעשה? ילכלך אותו. ואז ברגע שהוא מלכלך אותו, כאילו הסתלקה מפה הפעולה של שבת, ואז הוא לא נהנה ממלכת שבת. עכשיו, כל זה לגבי עצמו, אבל לגבי אחרים, מותר במוצא שבת מיד. המגן אברהם כותב, שכל מה שמותר במוצאי שבת מיד לאחרים, הוא דווקא כשזה לא נעשה בשביל אחרים. אבל אם נעשה בשביל אחרים, אסור. אני אביא דוגמה. למשל, אדם רוצה, אני אביא דוגמה, מוצאי שבת רוצה לראות חדשות. שואלים אותי תמיד את השאלה הזו, ברוך השם אני לא רואה. לפעמים אשתי רוצה להדליק בשעה 8 חדשות של הרדיו. אני אומר לה בחורף שאסור לשמוע. למה? כי החדשות האלה מובאות מהטלוויזיה. טלוויזיה, כל החדשות הכינו בשבת. כתבה, כל כתבה ששומעים במוצאי שבת, עבדו עליה בשבת. אז איך אפשר לשמוע אותה בכלל? איך אפשר לראות? זה איסור גמור. אבל תשאלו אותי, הרי מרן כתב שלאחרים מותר מיד. כן, ככה אמר מרן, מיד במוצאי שבת. אומר המגן אברהם, כל מה שלאחרים מותר מיד, זה דווקא כשהוא לא עשה את זה בשביל אחרים. אבל אם הוא עשה את זה בשביל אחרים, אסור לאחרים לעולם. כאילו זה הוא עצמו. כך כותב המגן אברהם. זה איסור מעשה שבת. כנס, חזל כנסו אותו. למשל, אדם בישל תבשיל בשבת, אסור לו לאכול מהתבשיל הזה. אבל לאחרים מותר. מוצא שבת. והוא עצמו אסור לו לעולם. אבל לאחרים מותר במוצאי שבת. אבל אם הוא בישל בשביל אחרים, אסור. למשל, מפעל שעובד בשבת ומטרתו לשווק לאחרים תוצרת, והוא עשה איסור בשבת של בישול או סחיטה או כביסה, כל מיני פעולות שעושה הבישול, שעושה המפעל הזה, אסור ליהנות מהתוצרת הזו לעולם. מקובל בשם הרב אלישיב זצ"ל, תודה, מקובל בשם הרב אלישיב זצ"ל, שהוא אמר שאם יש עיתונאי שצילם תמונה משבת ושבת, אסור להסתכל בתמונה הזו אפילו אחרי 50 שנה. למה? התמונה הזו צולמה בשבת באיסור. תודה רבה. צולמה בשבת באיסור. אז איך אפשר? והרי זה נעשה בשבילך, למענך, כדי שאתה תראה, זו המטרה. אז איך אפשר להתיר? ומראיה לדברנו, אומר המגן אברהם, מסימן צדיק ט' בדין ביטול איסור לכתחילה. כידוע לכולם, מה שמרן פוסק בסימן צדיק ט', אין מבטלין איסור לכתחילה. מה זאת אומרת? ידוע שבשר בחלב מתבטל ב-60. נכון? זה הדין. אם למשל נפלה טיפת חלב לתוך סיר בשרי ויש 60, התבשיל מותר. עכשיו אם יבוא איזשהו שף שיש לו מתכון סודי שהוא רוצה לשים חמאה בתוך הבשר, הוא אומר שזה מאוד משבח לו את הבשר, אבל הוא יודע שאסור. אז מה הוא עושה? מכניס חמאה שיש 60 בבשר. הוא עשה חשבון כמה כמות של הבשר, כמה כמות של החמאה, ואז הוא מערב. מה הדין?
אסור לאכול מהתבשיל הזה בכלל. צריך לזרוק אותו. למה? אבל יש 60, הרי אמרת קודם שיש 60. התשובה, כל מה שיש 60 ומועיל 60, זה בדיעבד. לכתחילה, אם עשית, כנסו אותך שאסור לך ליהנות. טוב, אז לי אסור ליהנות. האם מותר לי לתת את הבשר הזה לשכן? שואל אותו שף. אומר התז במקום סימן צדיק תת, אם זה נעשה בשביל לשווק לאחרים, אסור גם לאחרים. כי יש לו בזה ניחותה, הוא רוצה את זה, הוא שמח בזה, כי הוא רוצה גם ליהנות. איך הוא נהנה? על ידי זה שיש לנו פה את התערובת של הבשר בחלב, וזה בטל ב-60. הוא עבר על דברי חז"ל, וכמה שעבר על דברי חז"ל, אז אסור ליהנות מזה. אז גם לאחרים אסור. אומר המגן אברהם, מזה נלמד לענייננו, שכמו שהתז בסימן צדיק ט' כתב, שבביטול איסור לכתחילה, אסור גם לאחרים, כשאחרים נהנים מזה מהאיסור, מה ביטול איסור. הוא הדין, במעשה שבת שנעשה מלאכה בשבת, אם זה נעשה בשביל אחרים, הדבר אסור, ובלבד שיש לו ניחותה בזה. הרב עליו השלום, בספרו יביע עומר, חלק י' תשובה כף ד', אומר, מה הדין עכשיו אם יהודי חלב בהמה בשבת באיסור? האם מותר לי לשתות מהחלב הזה? ברור שהוא עבר על איסור, הוא חלב את הבהמה, הוא עבר על איסור גמור. חליבה בשבת זה איסור דאורייתא, הוא חלב אותה באיסור. האם עכשיו לא עצמו אסור לאכול את החלב הזה לעולם? הוא לא שואל על עצמו, הוא שואל עליי, אני השכן שלו, הוא רוצה לתת לי. מותר או אסור? עכשיו אני שואל את עצמי, תגיד, טוב לי בזה שהוא עשה את זה בשבת באיסור? ודאי שלא. הייתי רוצה שהוא היה עושה את זה ביתר? בוודאי שכן. כלומר, אין לי ניחותה בזה שהוא עשה את האיסור. הייתי רוצה שיעשה ביתר? יש דרכים לעשות ביתר. או שיעשה ביתר על ידי שיהיה לו חליבה של מכון צומת. או שיעשה ביתר על ידי גוי. על ידי גוי מותר לי לחלוב בהמה ביתר. אז יש דרכים. אבל אני בצער, למה הוא עשה את זה באיסור? אז כמה שאני בצער ואין לי ניחותה מזה שהוא עשה את האיסור, מותר לי לשתות את החלב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אם הגוי ביטל את האיסור, אז הוא תודה. תודה רבה. טוב, ובכן רבותיי, כל זה אומר המגן אברהם, והרב מוסיף שכל דברי המגן אברהם הם דווקא כאשר יש לו מזה מעלה וניחותה וטוב לו בזה שהוא עשה את המעלה. אבל למשל להביא דוגמה. צלם, צילם, משחק כדורגל בשבת. אני לא רוצה לדבר על כדורגל, אבל מה לעשות שאנשים שואלים? אני לא אוהב כדורגל, אבל חצי עולם משוגע על זה. עכשיו צלם, צילם, משחק כדורגל בשבת, הוא עבר על איסור דאורייתא, הוא נסע ברכב למגרש לצלם, והוא העמיד את המצלמה וחיבר חשמל, עשה מלאכות, הרבה מלאכות. מה? אפילו מדרבנן, זה לא משנה, ודאי. דין מעשה שבת, אין הבדל. רגע, והוא עכשיו צילם, ופלוני רוצה לראות את המשחק הזה שצילמו בשבת. יהודי. רגע. אז מרן כותב, אם נסתכל על השולחן ערוך, מה מרן כותב? לאחרים מותר במוצאי שבת. אבל זה לא נכון. הרב עליו השלום אומר, זה לא נכון. מה שמרן דיבר לאחרים מותר, זה כגון שהאחר, אין לו עניין שהוא יעשה את המלאכה בשבת. כגון שהוא בישל בשבת. מבחינתי, השכן שלו, הייתי מעדיף שהיית מבשל את זה במוצאי שבת. מה זה משנה אם אתה בישלת בשבת או במוצאי שבת? הפוך, כואב לי שבישלת בשבת. פה אומרים, מותר לך ליהנות מזה במוצאי שבת. אבל כאן מה אתה יכול להגיד? המשחק הוא לא בשבת. אין משחק במוצאי שבת. אז מה אתה אגיד? שהוא יצלם במוצאי שבת את מה? את המגרש ריק? אתה כן רוצה שהוא יעבור על האיסור בשביל שתוכל ליהנות. אז זה ודאי שאסור לך ליהנות. וזה ודאי שזה איסור חמור שאתה נהנה מזה. ואין שום היתר בעולם לצפות בחילול שבת של יהודי שחילל ואתה רואה את זה. ולכן אין שום היתר רבותיי שלצערנו לשמוע חדשות שהכינו אותם בשבת. זה בקריאה לא.
כל, אמנם כתוב בהלכה, כל מראה וריח אין בהם אישום מעילה, ומראה אין בזה איסור מעילה, אבל כבר הרב כתב שאין מעילה, אבל איסור ודאי יש. ולכן אסור ליהנות, ומראה זה הנאה. אסור ליהנות מחילול שבת במראה. ואם יש לנו עכשיו תוצאה של חילול שבת, וזה מה שאני רואה, אסור לצפות בזה בשום פנים ואופן. אם גוי צילם, צריך לחכות בכדי שיעשו. כמה זה בכדי שיעשו? תעשה חשבון. כמה זמן ערך המשחק? שעתיים? שלוש? מי מוצא שבת? תספור זמן של המשחק שלוש שעות, ואחרי זה מותר לצפות. זה בגוי. גוי יותר קל. זה לא, אין דבר כזה. בפועל, אתה שואל אותי מעשי, כל משחק שמשודר, מצלמת הבטחה, מותר להסתכל בזה. מצלמת הבטחה מותר. שואל, האם מותר להסתכל במצלמת הבטחה? בתוצאות שהמצלמת הבטחה צילמה בשבת, התשובה היא מותר. כי המצלמה צילמה לבד. ויכול להיות שהמצלמה אולי עשתה מיקוד לאור התמון, לאור התזוזה של בן אדם, יכול להיות. בכל מקום אני חוזר, זה מותר. זה לא גרה מגוי. מה, משחקים? כן, אני יודע, אבל משחק זה לא פותר את הבעיה. וגם לא כתבות. צודק? אם יש אירוע חדשותי, שקרה בשבת, אסור לצפות בו במוצאי שבת. כי היה פה צלם, היה פה עורך, היה פה קריין, כל אלה, בדרך כלל, כל הכתבות שיש בחדשות, הן ערוכות משבת. בדרך כלל. וכשערכו תוכנית כזו בשבת בחילול שבת, אין שום יותר להסתכל בזה ולשמוע את זה. שאל אותי עורך חדשות בכל ברמה, שהוא נקרא בתפקיד העבודה שלו להכין חדשות במוצאי שבת. הרדיו מתחיל לעבוד במוצאי שבת. עכשיו, איך הם עורכים חדשות היום? הם לא חכמים כאלה גדולים. אחד גונב מהשני. עד שהראשון, שהוא סומה, מפיל את כולם לתהום. מוביל את כולם, כמו המשל של העיזה העיוורת. טוב, אז מוצאי שבת, התפקיד שלו עכשיו לעשות חדשות, כן? אז מה הוא צריך עכשיו? להסתכל באתרים. ללקט חדשות, לכתוב ולהביא את זה לקריין שקורא את החדשות. אז הוא שואל, האם מותר לי לצפות באתרים חדשותיים? אמרתי לו, ודאי אסור. אז איך אני אכין חדשות? זה בעיה שלך, אני לא... אין פתרון. אין פתרון. לא, זה בדיוק ההבדל. לי מותר לשמוע חדשות שהכינו אותם מתוך חילול שבת. למה? כי החדשות האלה הם לא חילול שבת, זה כמו... כלי שני לא מבשל. כלי שני כבר. אני שומע עכשיו חדשות בכל ברמה, חדשות האלה נקיות. רק הוא קיבל אינפורמציה מאדם שחילל שבת. אז הוא נהנה מחילול שבת, אבל אני זה כבר כלי שלישי, אין לי מה לחשוש. נו. מה למשל? מה הוא מצלם? זה פחות מגרמה, זה מותר. מותר לצפות בזה. בסדר, אבל כבר שאלו אותי קודם, אמרתי שמותר. עכשיו יש לנו, רגע, עכשיו נבוא לדבר לגבי החלב שנחלב בשבת. אז החלב שנחלב בשבת, האם מותר ליהנות ממנו? לכאורה מותר. למה? כי אני, יש לי צער מזה שהוא עשה את זה בשבת. מצידי שיעשה את זה בהיתר. למה הוא צריך לעשות את זה באיסור? אני לא צריך את האיסור. לכן אפשר להקל. כך כותב הרב. אחרי זה הרב כותב שראיתי הכתב סופר שמחמיר. למה הכתב סופר מחמיר? הכתב סופר מחדש חידוש גדול. אומר, יש הלכה שאותו אחד שחלב בשבת, אסור לו ליהנות מהחלב הזה. אותו יהודי שחילל שבת וחלב עכשיו בהמה בשבת. מה הוא צריך לעשות עם החלב הזה? אסור לו למכור אותו.
למה? כי אם הוא מוכר אותו, הוא נהנה מחילול שבת. זאת אומרת, אם הוא עכשיו מוכר אותו ומקבל עליו כסף, הוא נהנה מחילול שבת. מה הוא יכול לעשות? לתת אותו מתנה. אם הוא נותן מתנה, מותר. אבל לקבל עליו כסף אסור לו. מענה, שהוא נותן מתנה? מה? כן? מותר לאחרים. מותר לאחרים. למי יש הנאה? לנותן, בסדר. אבל זה לא הנאה כספית, זה לא נקרא הנאה הזו, לא מקדשים בזה אישה. זה לא נקרא הנאה כספית. טוב. אבל ההגדרה של ההנאה, יש הנאה, הנאה כספית. אין פה הנאה כזה. הנאה כספית, אני מבין שהוא נהנה מהחילול שבת. בסדר. לכן הלכה שמותר לו לתת, אסור לו למכור. טוב. הוא, אסור לו למכור. ואם הוא מוכר לי, ואני קונה ממנו, לי מותר. אומר הכתב סופר, לי גם אסור למכור, לקנות ממנו. אתם יודעים למה? כי באותו שעה שאני קונה ממנו, ואני משלם לו, אני מענה אותו. נכון? ואם אני מענה אותו, הוא עובר על איסור. ומי גרם לו שיעבור על האיסור? אני, שנתתי לו את הכסף. נמצא שזה נקרא מסייע ביד עוברי עבירה. חידוש עצום. רגע, כבודו, תנו לי להבין. יש פה חידוש עצום של הכתב סופר. הכתב סופר בא ומחדש חידוש מבהיל. הוא בא ואומר שאפילו לפי שיצא לנו בחשבון, שאין לנו איסור של ליהנות מחלב שנחלב בשבת, בגלל שאני אין לי בזה עניין שהוא יחלוב בשבת, אבל מסיבה אחרת יש לאסור למכור לי. למה? כשהוא מוכר לי את החלב שהוא חלב בשבת ואני משלם לו על זה, באותו רגע שאני משלם לו, הוא עובר על איסור שהוא נהנה, מקבל כסף. ומי נותן לו את הכסף? אני. אז אני עובר על איסור, איזה איסור? מסייע ביד עוברי עבירה. אני נותן לו, עכשיו אני מסייע בידו שהוא יעבור על האיסור. אז אני מסייע. אז גם לי אסור לקנות. הבנתם את החידוש? רגע, לא הבינו. הבינו או לא? זה המחדש לנו. למה אתה לא מגיע לשיעורים? אתה גר פה בבן זכאי ואתה לא מגיע לשיעורים? אתה גר פה? לא. חשבתי שאתה גר פה. יש מישהו גואטה שדומה לך וחשבתי שהוא אחיך. אמרו לך שהוא דומה לך? הוא דומה לגואטה שיושב פה מולי. חשבתי שהוא אחיו. טוב. רגע. רבותיי, הבנתם את מה שאמרתי עד עכשיו? הבא הרב עליו השלום ביביע עומר חלק י' תשובה כף ד' ואומר, אחרי שדחינו את המגן אברהם, שלפי המגן אברהם מותר לקנות את החלב, בא כתב סופר ואומר שיש סיבה חדשה שאסור, בגלל שזה נקרא מסייע ביד עוברי עבירה. ופה אין לי תשובה. ואני הוספתי ואמרתי שיש יותר ממסייע. יש דבר שנקרא ספילה בידיים. מה זה ספילה בידיים? יש כידוע בהלכות מאכלות אסורות, כתוב לא תאכלום, לא תאכילום. כלומר, אני מצווה לא לאכול מאכלות אסורות, אני גם מצווה לא לתת לאחר מאכלות אסורות. ואם אני נותן לקטן מאכלות אסורות, אני עובר על האיסור, שנאמר לא תאכלום, לא תאכילום. וזה איסור דאורייתא. אסור להאכיל קטן מאכלות אסורות. למשל, ילד תינוק ששותה עכשיו מטרנה, שזה חלבי, ויש לו שאריות של חלב בתוך הפה, אסור לי לתת לו חתיכת בשר למצוץ, עד שהוא יסלק את השאריות של החלב מהפה. ואני אתן לו במבה או ביסקווית, שימצוץ, יסתלק לו החלב, ואז אני יכול לתת לו בשר. ולמה? כי אם אני נתתי לו בשר ויש לו שאריות של חלב, הוא אוכל בשר בחלב. אבל הוא קטן, הוא פטור ממצוות. זה לא משנה. אפילו שהוא פטור ממצוות. אבל אתה מאכיל אותו בידיים איסור. מי מתיר לך להאכיל אותו בידיים איסור? זה נקרא ספילה בידיים. אסור לתת בידיים איסור. עכשיו, יש מחלוקת בין הרמב״ם לרשב"א. האם האיסור הזה לתת בידיים נאמר רק באיסור תורה או גם באיסור דרבנן? הרשב"א אומר רק באיסור תורה. איסור דרבנן מותר לתת. כמו למשל בשר בחלב, אז זה איסור דרבנן. למה זה איסור דרבנן? כי זה לא מבושל. מותר לתת. אבל הרמב"ם אומר בפורש שאיסור לתת בידיים, לתת לקטן איסור, נאמר גם באיסור דרבנן. ומרן השולחן ערוך פסק בפורש שהדין הזה לתת בידיים איסור נאמר גם באיסור דרבנן. איפה מרן פסק את זה? בסוף הלכות שבת, סימן שין מם ג'.
מרן כתב, אסור לתת ולהורות לקטן לעשות איסור בשבת. למשל, יש כאלה אנשים שחושבים שהילד הקטן שלהם בבית הוא הגוי של שבת שלהם. כל הבעיות שיש הוא פותר להם. שכחו לדליק אור, מרים לו את האור. השאירו מקרר עם אור דלוק, השאירו מערכת סטריאו דולקת, אבל למה הוא בא? בגלל שאתה אמרת לו. אז בעצם הוא עושה בגללך. אז זה נקרא כמו ספילה בידיים, שאתה נותן לו בידיים את האיסור, וזה אסור. ולכן פוסק מרן השולחן ערוך, שאסור להורות לקטן לעשות בשבת אפילו איסור דרבנן. כלומר, הדין הזה שספילה בידיים נאמר לא רק באיסור דאורייתא, גם באיסור דרבנן. אז עכשיו אני אחזור בחזרה לדברי הכתב סופר. אם עכשיו, ברגע זה, הוא מוכר לי עכשיו 10 ליטר חלב שהוא חלב בשבת, אסור לו ליהנות מהחלב הזה, כן? כמה הוא רוצה? 50 שקלים. אני מוציא שטר של 50 שקלים, ואני נותן לו עכשיו בשביל החלב שהוא חלב בשבת. באותו רגע שאני נותן לו 50 שקלים, הוא עושה עבירה. איזה עבירה? שהוא נהנה ממעשה שבת שהוא עשה. ומי הביא לו את העבירה הזאת? אני הבאתי לו את העבירה הזאת. בזה שנתתי לו את ה-50 שקלים. זה בדיוק כמו ספילה בידיים שאני מביא לו איסור ביד. כמו שיש איסור לתת לקטן איסור, אז גם לגדול יש איסור לתת איסור. אז עכשיו נתתי לו עכשיו את השטרות האלה בשביל החילול שבת שהוא עשה, אני שותף לדבר עבירה ואני מביא אותו לידי איסור. לכן, מי יתיר לנו דבר כזה? עכשיו, זה לא רלוונטי כשאדם בא לקנות בסופר חלב שנחלב בשבת. למה? כי כשאתה משלם, למי אתה משלם? אתה משלם לסופר. הסופר שילם לתנובה. מי שילם לחלבן? תנובה. הם עוברים על האיסור. אבל אני כבר יד שלישית, רביעית, חמישית. מבחינתי, אין לי קשר עם מי שחילל שבת. מבחינתי, כשאני משלם, אני משלם לסופר. כן, אז זה לא נקרא שאני אספתי לו בידיים. זה לא נקרא שאני הבאתי לו בידיים. לכן, בכזה מקרה, מבחינתי זה מותר. אבל מה שדיבר הכתב סופר שאסור לקנות, הוא דיבר כאשר אתה קונה ישירות מהחלבן שחלב בהמה בשבת. אתם יודעים שהיום ישנם שני סוגי חלב ברשתות. יש חלב מהדרין, יש חלב שהוא לא מהדרין, רבנות. חלב שהוא מהדרין, הוא, אתה יודע בוודאות גמורה, אין בו חשש חילול שבת. חלב מהדרין, אין בו חשש חילול שבת. או בגלל שלא חלבו אותו בכלל בשבת, או בגלל שחלבו אותו ביתר בשבת על ידי גוי, ויש המצלמות שלא יהיה חלב שחלבו גוי, חלב עקום, או על ידי ישראל במתקן מיוחד של מכון צומת שזה בועל בצורה של גרמה. אבל חלב רגיל של תנובה רגיל, בוודאות, אני יכול לומר לך בוודאות שבתוך החלב הזה יש חלק קטן אמנם שהוא חלב שנחלב בשבת על ידי יהודי. חלב שהוא לא מהדרין על ידי יהודי. ברגע שהוא נחלב על ידי גוי, ברגע שהוא נחלב על ידי גוי, זה הופך להיות חלב מהדרין. לא, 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 הוא שאל, רגע, תקשיבו עד הסוף. רגע, תקשיבו עד הסוף. הוא שאל, האם החלב ביום חמישי הוא ודאי לא משבת? התשובה היא לא. אפשר לומר בוודאות גמורה, שתמיד יש במחל שנמצא במרכזים של המחלבות של תנובה וטרה, תמיד יש חלב של שבת. תמיד, כי לא מרוקנים. אין לנו מיכל לשבת, מיכל ליום ראשון, מיכל ליום שני, מיכל ליום שלישי. אם זה היה, אז באמת זה נכון. אין, בכוונה, הרבנות מקפידה שיהיה מיכל אחד שמכיל את הכל יחד, כדי לסמוך על דין ביטול ברוב. הם רוצים לסמוך על דין ביטול ברוב, ולכן הם עשו את הפטנט הזה שתמיד יש רוב של חלב מותר. לא, זה, חלב יש לו תוקף של שבועיים שלושה לפחות. מה שאתה מקבל היום, מה שאתה מקבל היום חלב, זה כבר היה שבוע וחצי בתנובה. כל הזמן יש תחלופה. אבל זה לא. ודאי שהוא מקורא. טוב. אז, מה? נכון. וזו הטענה של המחמירים. הוא שואל, שאלה יפה, הוא שואל, למה הרבנות סומכת על ביטול ברוב? כי זה נקרא מבטל איסור לכתחילה. זו השאלה שלו. אבל התשובה היא, הרבנות נתנה את דעתה לכך, ומתרצת,
שאין פה דין מבטל איסור לכתחילה, כי אין פה כוונה לבטל בשביל הביטול, אלא יש פה ערבוב נורמלי כדרך עשייתו. למשל, מי שעושה סחוג, שהוא טוחן את הסחוג, את הכוסברה דק דק במכונת ריחיים של אבן. דק דק, ממש לא נשאר פירור אחד. בעיקר הדין, מותר לו לקחת כוסברה אפילו מהשוק. זה הדין. אף על פי שבכוסברה מהשוק, יש לנו חזקה שיש חרקים. התשובה, ברגע שאתה טוחן דק דק, אני יוצא מההנחה שאתה שברת וחתכת את כל החרקים עד אשר דק ואין בהם חרק אחד שלם. ואז מה אני מרוויח? ברגע שהחרקים לא שלמים, הם בטלים ברוב. הם בטלים ב-60. אבל אסור לכתחילה, אם אני יודע שיש פה חרקים בתוך התערובת הזו, אסור יהיה לי לקחת סכין ולחתוך את החרקים כדי שהם יתבטלו בתוך התערובת, כי זה נקרא מבטל איסור לכתחילה. בכל זאת, אבל פה אני לא טוחן את הכוסברה בגלל החרקים. אני טוחן את הכוסברה בגלל שזה צורת עשיית הסחוג. איך עושים סחוג? בריחיים טוחנים דק דק. אני לא מתכוון בשביל החרקים. דרך אגב, יש פה רווח של החרקים. מבינים? אבל לא בשביל זה אני עושה את זה. נו נו. מצוין, אשריך, כל הכבוד. לא, לא, לא להקל, לא להקל, ודאי שלא. אתה תחמיר, כל הכבוד. אמיץ, אמיץ, אני לא חושב שאמיץ פותר את הבעיה של החרקים, שהוא מוכה אותם. למשל, אביא דוגמה לגבי תות שדה. תות שדה הוא נגוע, כן? עכשיו, כשהתות שדה, רגע, כשהתות שדה שלם, כשהתות שדה שלם, מה אנחנו עושים? אנחנו שמים אותו, חותכים לו את החלק העליון עם החיבור לגבעול, אחר כך משרים אותו במים עם סבון ומשפשפים טוב טוב. השפשוף עם מים עם סבון גורם לחרקים להחליק ולצאת החוצה. עשינו בדיקות כמה פעמים, הרב רווח עשה את זה יחד עם התלמידים שלי בכולל. ממש ראינו בעליל שבתוך המים האלה יצאו כמה וכמה עשרות חרקים. לקחנו, הוא אמר, תביאו לי תותים מכל הסוגים שאתם רוצים, איזה שאתם בוחרים מהשוק. שמנו אותם, שפשפנו אותם במים עם סבון, לקחנו את המים האלה, שפכנו אותם בתוך מסננת 70-80 מש, מסננת דקה, למעלה ראינו 30-40. מהמים שיצאו, רק מהמים. בסדר, שנייה אחת, מה, אני נבהל. שנייה, אין לנו זמן לענות. הזמן שלנו קצר, גם ככה יש לנו רק חצי שעה ומחכים לנו עכשיו. טוב, רבותיי, אז לכן, אז מה הפתרון? הפתרון הוא קודם כל לקנות תות שדה מיוחד ללא חרקים, שגדל בגידול מיוחד. מי שלא קונה גידול מיוחד, יכול להקל, לעשות כפי המלצתו של הרב רווח, שאני סומך עליו, לעשות שפשוף טוב טוב במים עם סבון ביד. הבעיה, מה קורה כשיש לנו תותים רכים? תותים רכים אי אפשר לשפשף. אז מה עושים? לא נצרכה אלא להשתמש בהם כמחית. תעשה מזה שק פירות, תעשה מזה הקצפת עם ביצים. תיקח את כל התותים, תכניס אותם בתוך בלנדר, ותפעיל את הבלנדר חזק בחוזקה רבה מאוד עד שהכל יהיה כמו מים. לא. הבעיה, אני אסביר לך. טוב, אני לא יודע אם הבלנדר מועיל. הבלנדר לא מועיל לסחוק. אלא אם כן זה נהיה ממש ממש מחית. הכל. בסדר, אפשר. כן. טוב, ובכן רבותיי, עכשיו נשאלת השאלה, הרי מרן כותב שאין מבטין איסור לכתחילה, אם הוא מתכוון לזה. אז למה מותר לקחת עכשיו את התותים האלה שאתה יודע שיש בהם חרקים ואתה עושה מזה מחית? התשובה היא, אני לא מתכוון לבטל את החרקים. אני מתכוון עכשיו לעשות מחית. אלא איך עושים מחית? על ידי שמכניסים את זה בבלנדר. דרך אגב, אתה גם מועך את החרקים. ואז, אבל זה לא המטרה. לכן, בכזה מקרה, לכן הרבנות סומכת על היתר הזה לענייננו. שמה? שכאשר אני לוקח עכשיו, תמיד שמכניסים בתוך המיכל של החלב, תמיד יהיה רוב של חלב מותר. תמיד. למה? החקלאי שיש לו רפת,
הוא לא מרוקן את המיכל של החלב רק אחרי שלושה ימים. אז נגיד, הוא שאב את החלב ביום שישי, ביום שבת וביום ראשון. אז תמיד יש פה רוב. כשמגיעה המסעית ואוספת את החלב, יש במסעית עוד מחברים שלו, רפתות אחרות. כשהוא שופך את כל החלב מהמסעית לתוך המיכל של תנובה, שיש שם המון המון כמויות, שם יש מיום חמישי, מיום רביעי, מיום שלישי, וכן זה הדרך. וכן בכלל זה מקרה שיש את הכל מכל הצדדים, ומכל הזה תמיד יש לנו רוב. עכשיו, למה? אני לא מתכוון לבטל, אני מערבב, כי זו הצורה של הערבוב שלי. ובמילא זה מתבטל. לכן בדיעבד, התשובה היא בדיעבד מותר. מה שיוצא אבל מדברי הכתב סופר, שאם אני רואה יהודי שחלב בהמה בשבת, והוא רוצה למכור לי את החלב, ודאי שאסור לי לקנות ממנו. כי זה נקרא ספילה בידיי. זה נקרא מסייע ביד עוברי עבירה. עכשיו אתה נותן לו כסף בשביל דבר שאסור לו נהנות ממנו. ואתה נותן לו עכשיו בידיים כסף, זה בדיוק דומה ללווה בריבית. וידוע שהמלווה בריבית עובר על איסור דאורייתא של הלוואה בריבית. אבל הלווה בריבית לא עובר באיסור תורה. אבל באיזה איסור הוא עובר? לפני עיוור לא תיתן מכשול. הוא עובר. למה? כי בזה שאני לקחתי ממנו את ההלוואה, גרמתי לו שהוא ייתן לי הלוואה בריבית, אז הוא עובר על איסור בגללי. אז אני שותף לדבר עבירה, אפילו שאני לא עברתי איסור. זה בדיוק מה שקורה כשאני קונה ממנו. טוב, חזקו ואמצו, שיהיה לכולם הצלחה.